בראשית פרק למד ג' וישא יעקב עיניו ויר, והנה עשיו בא ואימו 400 איש, ויחץ את הילדים על לאה ועל רחל ועל שתי השפחות, וישם את השפחות ואת ילדיהם ראשונה, ואת לאה וילדיה אחרונים, ואת רחל ואת יוסף אחרונים. והוא עבר לפניהם וישתחו ארצה 7 פעמים עד גשתו עד אחיו. וירוץ עשיו לקראתו ויחבקהו, ויפול על צוואריו וישקהו ויבכו. וישא את עיניו וירא את הנשים ואת הילדים ויאמר, מי אלה לך? ויאמר, הילדים אשר חנן אלוהים את עבדיך. ותיגשנה השפחות הנה וילדיהן ותשתחוונה, ותיגש גם לאה וילדיה וישתחוו, ואחר ניגש יוסף ורחל וישתחוו. ויאמר, מי לך כל המחנה הזה אשר פגשתי? ויאמר, למצוא חן בעיני אדוני. ויאמר עשיו, יש לי רב אחי, יהי לך אשר לך. ויאמר יעקב, אל נא, אם נמצאתי חן בעיניך ולקחת מנחתי מידי, כי על כן ראיתי פניך כראות פני אלוהים ותרצני. קח נא את ברכתי אשר הובאת לך, כי חנני אלוהים וכי יש לי חול. ויפצר בו ויקח, ויאמר, נשאה ונלך, ואלך לנגדך. ויאמר אליו, אדוני יודע כי הילדים רכים, והצון והבקר עלות עליי, ודפקום יום אחד ומתו כל הצון. יעבור נא אדוני לפני עבדו, ואני את נהלה לאיתי לרגל המלאכה אשר לפניי ולרגל הילדים, עד אשר אבוא אל אדוני סעירה. ויאמר עשיו, אציג נא עמך מן העם אשר איתי. ויאמר, למה זה אמצא חן בעיני אדוני? וישוב ביום ההוא עשיו לדרכו סעירה, ויעקב נשא סוכותה, ויבן לו בית, ולמקנהו עשה סוכות, על כן קרא השם המקום סוכות. ויבוא יעקב שלם עיר שכם אשר בארץ כנען בבואו מפדן ארם, ויחן את פני העיר, ויקן את חלקת השדה אשר נטע שם אוהלו מיד בני חמור אבי שכם במאה כסיתה, ויצב שם מזבח, ויקרא לו אל אלוהי ישראל.